כשאנחנו מדברים על התערוכה, אפשר להגדיר אותה כתערוכה הנודדת, הגדולה ביותר והמוצלחת ביותר שהייתה אי פעם מארץ ישראל החוצה. אני לא אנסיק, כיוון שהן התגלית החשובה ביותר של המאה ה-20. הגילות האלה הן כתבי יד בני 2,000 שנה, שאלה העותקים הקדומים ביותר של ספרי התנ״ך שיש לנו, ובנס כל החומר הזה השתמר. יש לנו שתי מגילות שמעולם לא נחשפו. עבור התערוכה הזאת הן, עשינו את השימור במיוחד, וזו פעם הראשונה שהם יראו אור יום. המגילות הן השיא, אבל יש כל כך הרבה שיאים בתערוכה הזאת. המאבקים והמלחמות שהיו, המרד הגדול, בעירו של בית המקדש, כל הדברים האלה מוצגים. וכמובן המגילות, שהן גולת כותרת בכל דבר. נתנו פה אבן גדולה מאוד של הכותל, שהבאנו אותה מירושלים, כמובן מאבני הכותל. אנשים מאמינים, כותבים בקשות מהאלוהים, ושמים אותם על הכותל באמונה שזה יעזור להם. כל הפתקים האלה מובאים בסופו של דבר לירושלים, ונקברים בירושלים. וזה אוסר משהו, זה עושה משהו לאנשים, זה באמת תערוכה גדולה ומרגשת. אתה פותח תערוכה או שאתה מוציא ספר, אתה יודע שזה הרגע שבו הוצאת את כל הדבר הזה החוצה לציבור הרחב, כי בלי הציבור הרחב אין טעם לעשייה שלנו. כשאתה מגיע למקום כזה ואתה עושה את זה, ואתה שומע, אתה רואה את ההתלהבויות, ואתה יודע שפה המעגל נסגר. אתם מביאים פה סיפור, את התרבותי שלנו, את המורשת שלנו, החוצה. אנחנו עושים את זה בזהירות, לפי המחקר הארכיאולוגי. אנחנו, ההיסטוריה שלנו היא היסטוריה רגישה ונפיצה, לא יעזור כלום. אנחנו מביאים את האמיתות הארכיאולוגיות וההיסטוריות שלנו, בלי לסטות ימינה ושמאלה, זו המציאות מבחינתנו.